אני רוצה להבין מה קורה בשטח הפוליטי ובהתייחסות להפגנות. ההתייחסות להפגנות הם דבר מאוד חשוב, ואני חושב שזו מחאה לגיטימית, שאין לי, אני, התופעה הזאת תופעה באמת, שהיא מעידה על תשומת לב, על מחויבות, חבל שהיא לא קיימת בנושאים אחרים, שיותר מאיימים לדעתי על קיומה של ישראל, חבל שאותם אנשים, חבל שאותם אנשים שמוציאים מיליונים למחאה, לא מוציאים את אותו כסף כדי ללכת למקומות שתומכים בנתניהו ותומכים בליכוד, ומנסים לשכנע את הציבור המצביעים לנתניהו ובצורה עקבית, ולהסביר להם בצורה משמעותית, ולנסות לשכנע אותם שבבחירות הבאות לא יצביעו לנתניהו. זו הדרך שצריך לפעול בדמוקרטיה. חבל שאף אחד מהם לא מוכן להקריב את חייו הנוחים בשביל עבודת שטח שיטתית במשך שנים. חיים, יש לך, אתה, יש מילה שאתה לא אוהב, אז אני לא אשתמש בה. יש לך הערכה לאן המשבר הזה צועד, הולך, מתגלגל? אם יקרה מה שאני מתפלל שיקרה, ואני תיארתי לך מה אני רוצה שיקרה, אני לא יודע אם זה יקרה, אין לי מושג, באמת אין לי מושג אם זה הולך לקרות. אני יודע שיש היום את ישיבת ראשי הקואליציה, אבל באמת אין לי מושג מה השר לוין הולך לעשות, זה מה תהיה תגובת ראשי האופוזיציה, הקואליציה, אז אני לא יודע. אבל אם זה יקרה, זה יהיה ראשית התפוררות המחאה של אותו חלק שבא בידיים נקיות למחאה, הוא בא מתוך דאגה ותבלה שעומדים לעשות פה שינויים מהפכניים, כמו שאומר ראש האופוזיציה יאיר לפיד, שיבטלו את הבחירות ודברים, דברי הבל כאלה. דרך אגב, אני כבר אמרתי לך שהוא אמר שהוא נגד האקטיביזם המשפטי, כבר אמרתי לך שהוא טען שהייתה פה השתלטות עוינת של בית המשפט העליון על הדמוקרטיה, שהוא אמר שלהחזיר את הריבונות לעם זה מעיקרי מפלגת יש עתיד, אבל מה זה חשוב, מה, אין לו שום מחויבות כנראה למה שהוא אמר, והוא חושב שהדבר הזה ישחק לטובתו, אז לזזל כל מה שהוא אמר. אבל אם זה יקרה, אני חושב שאותם אנשים שיש להם ידיים נקיות, והם באמת היו מודאגים, יראו ממש לא כצעקתה. אני באתי מפגישה עם חבר, ואמרתי לו, תאר לך שזה מה שקורה. זאת אומרת, אם זה קורה, אני לא הולך יותר להפגנה. אז אני חושב שחלקים יבואו והיא תאבד מעוצמתה, אבל זה הערכתי, אני לא נשבע על זה, כי אני לא יודע לאיזה מחוזות הגענו כבר. יש לנו חודש של פסח, יום עצמאות, ששם ינסו לעשות את כל התיקונים, וגם בתיקונים הבאים כל התבלות, כמו ביטול חוק הבחירות וכל מיני הבלים שבאמת מי שאומר אותם לא הוא לא יכול להיות אפילו בוועד הבית של ביתו, של הבניין שלו. ואני אומר, אבל יש תבלה, אז צריך יהיה לתת תשובות לתבלות בחוקי יסוד, בסבירות, בייעוץ משפטי, בכל הדברים האלה ייתנו תשובות שמתמודדות עם הפחדים. ואם התשובות האלה יהיו טובות, כמו התשובות בוועדה למינוי שופטים, אני מאמין שניתן יהיה לתחם את המחאה למה שהייתה מחאת בלפור בזמנו. חיים, אחל לנו, כולם מדברים על זה שהשבוע, השבועיים הקרובים הם ימים קריטיים. אני לא כל כך משוכנע שהקריטיות נמדדת בשבועיים, אבל אחל לנו איחול איך מסתיים באופן חיובי, שלילי אני שומע מכולם, המשבר הנוכחי. אני חושב שאמרתי את זה. אני חושב שאם הממשלה תאמץ רק את הוועדה למינוי שופטים, בצורה דומה, מה שאמרתי או דומה למה שאמרתי, זה לא עשרת הדיברות. אם זה מה שיקרה,
אם זה מה שיקרה, אני מניח שעם ישראל יצא לחג הפסח וחג העצמאות יותר רגוע ממה שהוא נמצא עכשיו. ולכן אני מקווה שאכן כך יהיה, ויוקדש כל הפסח, כל התקופה הזאת, תוקדש להרגעת רוחות וניסיונות לשכך את הפחדים ואת הזעם של אנשים, כפי שאמרתי, נקי כפיים וברי לבב. חיים רמון, אני שמח מאוד באיחול שלך, אני מצטרף לאיחול שלך, ולוואי ואכן כן, חג הפסח יהיה חג שהמשבר הגדול מאחורינו והשבר מתחיל להתאחות. חיים רמון, השר חיים רמון לשעבר, אני מודה לך מאוד, תודה רבה, וישמענו גם דברי נחמה, ישמענו גם דברי נחמה, וזה נדיר במקומותינו. אני תמיד משתדל לטבל גם דברי נחמה. ברוב הנביאים כמעט רק דיברו על חורבן ומעט נחמה. תודה רבה לך, תודה רבה. מקווה שהפעם תהיה הרבה נחמה ומעט חורבן. כן. גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו, תודה לחיים רמון, שלום, ביי ביי ולהתראות.